טוב, אז שלום לכולם. הסרטון הבא בעצם אנחנו הולכים להסביר כאן איך יוצרים תמונה. במקרה הזה באמצעות אתר, תוכנה שקוראים לה לאונרדו AI. יש הרבה תוכנות, ולכן באופן כללי אני כבר מספרת שאם מישהו מכיר תוכנה אחרת ויוצא לו אחלה של תמונות, תמשיכו להשתמש בתוכנות האלה. אבל שווה להכיר ולהיחשף ולהתנסות. אז אנחנו נתחיל. מדובר כאן בתוכנה שהיא חינמית, יש גם גרסה בתשלום. אבל יש בעצם הקצאה יומית של מספר תמונות שאפשר לייצר ביום, כבר נראה את זה, אבל שווה בעצם להתחיל ולהתאמן, ומקסימום אם נגמרה ההקצאה, ביום למחרת ההקצאה החינמית נמשכת. ברגע שכותבים לאונרדו AI, זה המסך שאני רואה, ואז בצד, כמו שאתם רואים פה, רשום Get Started על הכפתור הסגול, אני לוחצת עליו, פשוט מאוד. כשאני לוחצת עליו, עוד רגע נראה, נפתח פה בעצם חלון של הרבה אפשרויות, אז שזה לא יטעה ויבלבל אתכם, אנחנו כרגע עוסקים אך ורק ביצירה של תמונה מאפס. אפשר לעשות פה עוד כל מיני הצעות ועריכות. כרגע ניכנס לכפתור האמצעי בעיגול, Image Creation, יצירת תמונה. ואז נפתח לי בעצם החלון, שימו לב, אפשר לראות כבר בצד ימין למעלה אצלי שיש 40% שהשתמשתי בהקצאה היומית. אז פשוט לקבל את זה ולדעת, אתם יכולים בכל רגע להבין כמה נשאר לכם ברמת העיקרון. זה מספר תמונות ביום. עכשיו, למעלה יש לכם בעצם את המקום לכתוב את ההנחיה עצמה. אפשר לכתוב בעברית ובוודאי באנגלית, זאת אומרת באנגלית הוא בוודאות יקרא ויבין. ואני מציעה לכם, מי שאולי יותר מתקשה או שמעדיף לכתוב בעברית, אתם פשוט יכולים לנסות. אם קיבלתם תמונות טובות, אחלה. אם קיבלתם משהו הפוך לחלוטין ללא שום קשר, תנסו להמיר את זה לאנגלית, או פשוט לכתוב כיוון אחר. אז אני אראה לכם כמה דוגמאות שאני כתבתי. דוגמה ראשונה, בצורה פשוטה מאוד, כלב בצבע ירוק מקפץ ביער. זה מה שאני בחרתי לכתוב, והוא יראה כאן כל מיני דוגמאות, אוקיי? אז מה שאני מציעה לכם בבית, אתם תראו את התרגיל, עליכם יהיה בעצם, יש שם הנחיה לכתוב חיה וקצת לכתוב על הרקע, פשוט לרשום הנחיה, פרומפט של בחירה של חיה, בחירה של רקע, בחירה אולי של אם אתם רוצים שזה ייראה כתמונה או ציור וכן הלאה. ברגע שקיבלתם את התמונה הרצויה, נניח אני רוצה את התמונה הזו, השמאלית, יש לכם כאן אפשרות להורדה, דאונלוד, החץ. אני לוחצת על החץ, הוא בעצם יוריד לי את התמונה הזאת למחשב, ומה שעליכם יהיה לעשות זה לקחת את התמונה הזו ולהדביק בקישור במקום הרצוי, בעצם בבית הידע. עד כאן לגבי בינה מלאכותית ליצירת תמונות.